1917, זאת אומרת שהיום הוא בן 100 שנה ויותר, אף על פי כן הוא הופך להיות אל טנגו דלוס טנגוס. זאת אומרת שאין פסטיבל טנגו בעולם שבסופו של ערב ריקודים לא מושתו ללה קומפרסיטה, אחד הטנגוים הראשונים ראשונים של מטוס רודריגז. בשביל לנגן טנגו אנחנו צריכים כמה כלים, לא פסנתר, זה בורגני, סלוני, אשכנזי ושרת התרבות תגיד חמוץ. אנחנו צריכים משהו הרבה יותר חם, אנחנו צריכים כלי קשת, אז אנחנו מזמינים חזרה את הכנרת הנהדרת שלנו, ז'אנה גנדלמן. דורית ורונן, דורית שלום.